היי גייז, אני אשלי וקסמן בקשי, מאפרת מקצועית ובלוגרית איפור, והיום אני הולכת להראות לכם איך אפשר בפחות משתי דקות לייצר את הלוק המקסים הזה ליום יום עם איפור של חברת מינרלס. כדי להכין את שטח האפף שלי לצלליות, אני מתחילה עם טיפה קונסילר על האפף. אפשר כמובן גם להשתמש בפריימר או בצללית קרם בתור בסיס. יש לחברת מינרלס מספר צלליות מאוד מאוד מגוונות ומאוד מאוד מיוחדות. אחד מהם ואחד האהובים עליי זה מספר 190 קאז'מיר, והגוון עצמו מין סגול, אפור, טופ, משהו מאוד מאוד מיוחד, ואני חושבת שזו צללית מהממת ליום יום. אני לוקחת טיפה עם מברשת שטוחה על דופן המברשת. לאט לאט ובעדינות אני תופחת את הצללית על כל גלגל העין. אני לוקחת מברשת נקייה לטשטוש צלליות ומטשטשת את השקע. מטשטשת לאט לאט כלפי למעלה ועושה מין תנועות של וישרים הלוך חזור כדי שלא יראו פס חד מבין איפה ששמתי את הצללית ואיפה שלא. בגלל שהצלליות כל כך רכות ונעימות אפשר פשוט להמשיך לטשטש ולטשטש ולא צריך לפחד מהם בכלל. עכשיו אני אוהבת לקחת צללית בהירה מבריקה בשם Out of Heaven, ואני לוקחת טיפה מזה על השפיץ של המברשת ועושה הערה מתחת לגבה וגם בזווית הפנימית של העין. זה מאוד מאוד יפתח את העין וייתן לכם מראה כאילו ישנתם כל הלילה. ואני מטשטשת את ההערה לתוך הצללית האפורה. בשלב הזה אפשר כבר להוסיף מסקרה. ונוסיף קצת גלוס ורדרד. וכך למעשה יצרתי לוק קליל ליום יום שלקח פחות משתי דקות. אז אני הייתי אשלי וקסמן בקשי, שיהיה לכם המון בהצלחה.